הזה. שלום. שלום, אנחנו נמצאים באוטו של אילן. אנחנו לא יודעים אם נגיע למעלה אדומים או לא. זה אתם תגידו. אילן, אוהב דברים. רגע, תעשה פה, שירו אותנו. הנה רואים אותנו. זה עידן, אני אורי, וזה עתאי. קטע. אנחנו כרגע בדרכנו הביתה. עכשיו אנחנו מהמרים 1-3 אם נגיע הביתה. הלאה, שימו. נגיע הביתה. אני אני יצאתי, אני מגיע הביתה. אתם בואו תגיעו הביתה? באתי להושיט עזרה, באתי להושיט עזרה. לא מגיעים הביתה! איזה באצה! מילים אחרונות. דווקא שאנחנו... אוקיי, מילים אני אחרונות. אוהב אתכם, כדאי לכם לבוא איתנו כל פעם, זה יהיה כיף. ספרו איפה היינו, ספרו. היינו בפרנויה. צ'יפס קטשופ. מה יצא לנו? אתה חייב לי המבורגר. איך היה? זה היה 100%. היה סבבה, רק מה שהבנות היו קצת... מי קורא לי?